אנחנו נכנסים לתקופה של פרשיות, ראשי תיבות, שמות ועירה, בו בשלח, יתרו משפטים, תקופה שנקראת שובבים. תקופה הזאת באמצע החורף, סיור של החורף, ובסיור של החורף אנחנו קוראים פרשיות שעוסקות בגאולה. שמות, מתחילה הגאולה, משה רבנו, עשר המכות, יציאת מצרים, קריאת ים סוף ומעמד הר סיני. אז אנחנו קוראים את הפרשיות האלו של הגאולה, וזה נעשה בעיצומו של החורף. מה זה שובבים? מה זה הנושא הזה עכשיו פתאום? טוב, אז אפשר להגיד שבחורף אין חגים ואין אירועים ורוצים לשמור על מתח מבצעי, אז ממציאים משהו שיהיה שובבים. יאללה, הנה, יש איזה באמצע החורף הארוך שלא נרדם בשמירה. אבל אולי יש פה קצת התבוננות על סוגיית הגאולה. מהי גאולה? אפשר לראות שעכשיו בטבע הצמחים, האדמה, במין התכנסות. יש חורף, קר, יורד גשם. האדמה לא מוציאה עכשיו מלא פרחים. באביב, בעזרת השם, יצאו הרבה פרחים. העצים, הרבה עצים נשרו, העלים שלהם. הם לא מוצאים עלים, בוודאי לא פרחים. רוב העצים גם לא מוצאים פירות. אפשר לראות, למשל, זה מאוד בולט בגפן. מי שעכשיו ילך לראות את הדגפנים עכשיו, מת, נראה מת לגמרי. אותה גפן שלפני חודשיים הייתה מלאה, זה, היא מתה, כאילו כלום. ממש כאילו הכל שותק. ומי שמסתכל מבחוץ, אז נראה לו שיש פה איזו עצירה של החיים. החיים נעצרים, מתכנסים, הצמחים. גם בעלי החיים ככה מתחבים. גם בני אדם יותר מתכנסים בבתים. וזה מין נראה ככה משהו קצת, קודר קצת כזה, חשוך. ובאביב, בעזרת השם, עכשיו פתאום יהיה פריחה ולבלוב. מתאים שהגאולה באביב. גאולה, ניסן, בניסן נגלו, בניסן עתידים להיגאל, יש פריחה והכל יוצא לאור ומלבלב, או כמו שהגאולה יוצא, עם ישראל יוצא לאור. ומשום מה אנחנו קוראים את פרשיות הגאולה דווקא בזמן שהוא נראה הכי הכי לא גאולה. חורף, קודר, הכל מכונס, כבוי, תקוע, עצור. מי שמתעמק יודע שעכשיו מתבצעת ההכנה של האביב. כל האביב הזה שיבוא בעזרת השם, הכל מתחיל עכשיו להתבשל מאחורי הקלעים. העצים עכשיו אוגרים את הכוח הפנימי שלהם. האדמה מתחדשת מבפנים. החיות, המון חיות שהן נכנסות לכל מיני תרדמות חורף בכל מיני וריאציות, יש להם איזה תהליכים פנימיים שהם עוברים. זאת אומרת שבשביל גאולה, בשביל שתהיה באמת תהיה גאולה, בשביל שתהיה באמת התחדשות ויציאה לאור, יש איזו תקופה של התכנסות פנימית, כדי שמה שיצא, יצא נכון. שמה שיצא, יצא מבורך, מאיר, מלבלב. זה לא זמן של מוות, זה לא זמן של חידלון, זה זמן של הכנה פנימית לגאולה שתבוא. פרשת השבוע, פרשת שמות, משה רבנו מכה את האיש המצרי, ולמחרת הוא עוד פעם יוצא לחב,
ורואה שני עברים ניצים. הוא אומר לרשע, למה אתה כרעך? אז הוא אומר, על אורגני אתה אומר, כאשר רגת את המצרי? אמר משה, אכן נודע הדבר. מדברים. אומר רשי, אכן נודע הדבר. אני רואה שהם מדברים יותר מדי, יש דברים שהוא צריך להשתיק אותם. שהיה טוב ש... משה רבנו הרג אותו בשם המפורש, עשה את זה בשקט, והתמנהו בחול, מנסה להשתיק, ויש אנשים שדואגים לדבר, לגלות מה שלא צריך לגלות, ולדבר את מה שלא צריך לדבר, ולפטפט על מה שלא צריך לפטפט. אומר משה רבנו, עכשיו אני מבין למה הגאולה מתעכבת. ככה מביא רש"י. למה הגאולה מתעכבת? בגלל שהם מגלים ומדברים מה שלא טוב לדבר. הפה עובד מהר מדי. יוצאים החוצה, זה, מדברים. הפה יוצא ולא יודע ל... רגע, תחשוב טוב. מה לומר, איך לומר, ראוי לומר, אולי עדיף לא עכשיו. אומר משה, זה גורם גלות. חפץ חיים. בהקדמה לספר שלו, אומר, למה כל כך אני לחוץ לכתוב את הספר הזה? למה אני כותב ספר שמירת הלשון? אומר חפץ חיים, בוודאי יש מלא מצוות חשובות בתורה, אבל הנושא הזה הוא גורם הגלות מספר אחד, כך הוא כותב. זה הגורם הגלות הראשי. ואם נתקן אותו, זה הדרך לגאולה. זאת אומרת ששורש ההכנה לגאולה זה שכוח הדיבור שלנו הוא מתכנס פנימה כדי שכשהוא יצא, הוא יצא נכון. הפה שלנו כשהוא מדבר החוצה זה כמו גאולה. מה זה גאולה? גאולה זה כשאדם בן חורין, והסימן הכי מובהק של חירות זה שאני יכול לדבר. כשאדם הוא מפוחד, מבוהל, הוא בגלות, הוא בכלא, הוא במצב של חידלון, אז הוא שותק, פחד. אתה רואה שבמשטרים שאין בהם חירות ואין חופש, אז אנשים לא מעזים לדבר. במקומות שאנשים לא חופשיים, אז הם שותקים. וכשאדם מדבר ומתבטא בצורה רחבה, זה סימן של חירות. כשהוא מדבר, אז הוא יוצא לאור, הוא מספר, הוא מבטא, כמו הטבע שמתבטא בעלים, בפירות, בפרחים. הפה שלנו שמדבר, זה הפריחה שלנו, של בני אדם. אנחנו יוצרים, מביאים את הרגשות שלנו, את המחשבות שלנו, מדברים חופשית. זה נכון. אבל אם אתה מדבר מוקדם מדי, אם אתה מדבר מהיר מדי, אתה, הדיבורים שלך לא בשלים, לא עברו הכנה, אין משהו שיתברר בפנים, זה לא גאולה. זה כמו שבאמצע החורף יתחיל ללבלב, זה לא הזמן. מה עכשיו אתה מוציא עלים? רגע, תחכה, צריך לאגור משהו פנימי נכון, כדי שכשיצא, יצא טוב. בזמן הזה עכשיו, פרשיות הגאולה מלמדות אותנו על כוחו של הדיבור. כוחו של דיבור וכוחה של שתיקה. אנחנו עכשיו בחורף. חורף, הטבע שותק. גם אתה צריך קצת לשתוק. צריך קצת להשתיק. למה? כדי שכשנדבר בעזרת השם, נדבר נכון. נגיד דברי גאולה. הדיבור יביא גאולה. הדיבור הוא עצמו גאולה. יהיו לרצון אמרי פי והגיוני בלפניך השם צורי וגואלי. כל האומר דבר בשם אמרו מביא גאולה לעולם. ובליל הסדר בעזרת השם חג הגאולה, כל המרבה לספר ולדבר ולדבר ולדבר, הרי זה משובח, עד הבוקר ידברו. חייבים לדבר הרבה. פה סך, אומר הרי הקדוש, מה זה פה סך? הפה צריך לדבר סך, לסוח הרבה.
אבל יש הכנה. אתה יודע מה ההכנה? צריך עכשיו, כמו שהחורף עכשיו, הטבע עוגר מבפנים, ולא מתבטא מהר החוצה, חכה. עכשיו הזמן לעשות את ההכנה הפנימית, שהפה שלנו יהיה פה כזה, שכשהוא יצא לאור באביב, יצא נכון. יביאו פרחים, יביא פירות מתוקים. זה זמן לעסוק בכוחה של השתיקה ובכוחו של הדיבור. מה זה דיבור? תראה איך הדיבור גרם גלות. תראה כמה צרות של גלות בגלל דיבור מהיר ופזיז ולא נכון. חז"ל אומרים, יוסף ויבא יוסף, דיבתם רע אל אביהם, הוא קצת דיבר מהר מדי. ואחים גם מהר מדי דיברו עליו. פרשת השבוע, כמו שאמרנו, משה אומר, האחים רועד, שני העברים ניצים, מדברים, מדברים, אז משה נאלץ לברוח. חבל, אם משה היה נשאר פה במצרים, אולי הוא היה עוזר לנו, מקדם את העניינים, עכשיו הוא נאלץ לברוח למדיין. למה? אכן נודע הדבר, אנשים מדברים. זה הרס הכל. דיבורים לא נכונים, לא זהירים. דיבורים לא מדויקים, דיבורים נמהרים, מביאים נזקים עצומים. חטא המרגלים הוא על דיבור לא טוב. מרים טעתה, דיברה לא נכון. כמה נזקים יש בדיבור? להפך, כמה ברכה, כמה גאולה יש בדיבור נכון. בדיבור מדויק, בדיבור ראוי. הגיבור של הפרשיות הקרובות, משמות עד מעמד הר סיני, ללא ספק משה רבנו. ומי זה משה רבנו? לא איש דברים אנוכי. אני לא איש דיבורים. לא זורם לי, לא קולח לי. זה לא הצד החזק שלי, אומר משה רבנו. דווקא הוא נבחר להיות הגואל של עם ישראל. כי הדיבור של משה, כל דיבור שלו, זה דיבור, דיבור. הוא לא סתם ידבר. הוא לא איש דברים. זה לא זורם לו. אבל דווקא בגלל זה כל דיבור שלו יהיה דיבור של גאולה. כל אמירה שלו תביא ברכה, תביא ישועה לדורות. כל מילה שלו, איזה דיבורים הוא יגיד. איזה שירה, איזה אמת. עולם הדיבור זה עולם אחראי מאוד. יש לנו הרבה מה לעבוד עליו. גם בכלל זהירות מדיבורים לא נכונים. דיבורים שהם נמהרים, נחפזים, לשון הרע, רכילות, דברים לא אחראים, לא מדויקים. ובכלל, הלחץ שלנו לבטא. מי אמר שאתה צריך לבטא כל כך מהר? זה טוב לבטא, זה מצוין לבטא, אבל מה? ואיך? ובאיזה צורה? ובזמן הנכון, בצורה הנכונה. צריך להשקיע בזה קצת מחשבה, קצת ערנות נפשית. אני לא אומר חסימה, אבל איזשהו משהו פנימי שקצת מחלקל ובודק ושוקל את הדיבורים ויוצר איזה משהו פנימי כדי שיהיה פי הפתחה בחוכמה, שתורת חסד על לשונה, שכשהיא פותחת את הפה, היא אומרת דברים חכמים, תקשיב לה. למה? כי היא חושבת, כי היא שמה לב, כי היא הרבה עוברת דברים פנימיים לפני שיוצא לה משהו מהפה. היא לא מדברת מהר, ככה. מיד החוצה, רגע, היא חושבת, פיה פתחה בחוכמה, תורת חסד על לשונה. זה תקופה, תקופת השובבים, תקופה שאנחנו מתחזקים בתיקון היסודי של שורש הגלות, שזה הדיבור. הנחש בדיבור שלו גרם את הגלות מגן עדן. אנחנו צריכים לדבר דברים אחרים, לחשוב טוב על הדיבורים שלנו. מה אומרים, מתי, איך, העיתוי, תזמון. אפילו בשיאה של הגאולה, משה רבנו מדייק בדיבורו. כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים. מה זה כחצות? משה לא אומר חצות. למה? זה דיבור, צריך לקחת מדויק. בדיוק בחצות, לא בדיוק בחצות. אחר כך החרטומים יגידו, מה אתה לא יודעים לחשב? אומרת הגמרא, למד לשונך לומר איני יודע. אבל הוא יודע. הוא יודע.
למד לשונך לומר, אני לא בטוח. יש כל כך הרבה נושאים בעולם שלא כל אחד הוא יודע בהם. יש נושאים, אלא מה? יש לנו אנרגיות מאוד חזקות, אנחנו עם מאוד נרגש, ואנחנו חייבים להביע את דעתנו בכל נושא שבעולם. בין אם אנחנו מבינים בו ובקיאים בו, ובין אם לא כל כך. זה לא חשוב. אנחנו בקיאים ויודעים. לפני הרבה שנים קראתי כמה פעמים בשמחה את הספר של שרנסקי, של נתן שרנסקי. כתב ספר מופלא על כל מה שהוא עבר. לא יראה רע. אז בסוף הספר הוא כותב ככה. אז בזמנו הוא היה ברוסיה הקומוניסטית. רוסיה הקומוניסטית היה אסור לדבר. פשוט אסור לדבר. מי שדיבר יותר משתי מילים כבר זהו, זה היום מילותיו האחרונות פחות או יותר. וזה שתיקה. אז הוא כותב שם בסוף הספר, באתי ממדינה שבה אף אחד לא יודע כלום, ואף אחד לא יודע להגיד שום דבר על שום נושא, חוץ משר החוץ ושר הביטחון. והגעתי למדינה שבה כולם יודעים הכל על כל הנושאים, חוץ משר החוץ ושר הביטחון. אנחנו מדברים, הוא יודעים ככה, וכולנו יודעים בכל הנושאים, יש לנו המון מה להגיד בכל נושא, רגע אחד. זה עודף מלל. רגע, אתה באמת, אתה מבין בנושא הזה? אתה לא מבין עד הסוף, אז אני לא תדבר. עדיף תלמד עליו, תחכים עליו, תחשוב טוב. אני שמעת משהו, יש לי כבר תגובה, התגובות. רגע אחד, מה קרה? אתה בטוח שאתה מבין, יודע מה מדובר? אתה ירדת לעומק הנושא, הבנת אותו, התגובה שלך היא חשובה, לא חשובה, היא מועילה, היא חכמה, היא מביאה ברכה, תחשוב. לא למהר. האצבע קלה על המקלדת, האצבע קלה על הכפתורים, הפה מהיר בזה. רגע אחד, למה כל כך מהר? זה לא משנה אם אתה כותב או מדבר, זה אותו דבר. תחכה. סייג על החוכמה, תחכה. הזמן הזה עכשיו הוא מאוד חשוב. כמו הטבע, אתה רואה שהוא מחכה, ממתין בנחת. העצים לא ממהרים להוציא את העלים ואת הפרחים ואת הזה, לא ממהרים. קחים את הזמן שלהם. מה, אתה מת? איזה גפן אתה יבש? תגיד משהו. לא אומר. חכה. נו, מה אתה? חכה. אנחנו לא, בסדר, מה קרה? מישהו לחוץ להגיד, חייבים תגובתך. חייב להגיב. לא חייב להגיב. לא חייב להגיד, אני לא יודע בנושא הזה. אתה לא יודע, לא מבין בנושא הזה, יש יותר מבינים ממני, זה נושא מורכב, אתה מתחמק. יכול להיות, אז מה, זה מתחבק, מותר לי. יותר טוב לא להגיד, מאשר להגיד דברים שהם לא נכונים, שהם מדויקים, שאחר כך מתברר שהם עשו נזק, או שהם פגעו, או שהם היו בעצם נבוא מבורות. כמה פחר מצטרים על זה אחר כך? יש לנו המון מה לחשוב. גם עם אדם לחברו, וגם בכלל. הרבה לחשוב על זה. הרבה לחשוב על הקלות של הפה והכתיבה והעברת השדרים והמסרים. רגע, קצת התכנסות. זו תקופה כזאת. שצריך יותר לחשוב. מה מתבשל בפנים? מה אנחנו חושבים? זה צריך, אנחנו רוצים להביא גאולה. להביא באמת, באמת גאולה. התקופה הזאת, תקופה שבה אנחנו כאילו קצת מגברים את השליטה על כוח הביטוי. הרצון שלנו לבטא, אנחנו קצת מעיינים בזה. עוצרים קצת את כוח הביטוי, עושים איפוק מסוים, כדי שהביטוי יהיה יותר מדויק, יותר טהור, יותר נכון. כוח הביטוי שלנו זה כוח היצירה. כשאדם מדבר, והוא כותב, הוא יוצר, זה יצירה. יש לנו כוח אדיר, יצירה. יצירה זה יצר. הכל יצירה היא בגלל שיש לנו יצר. יש לאדם יצר לבטא, יצר, הוא חש, הוא מרגיש, הוא מתפעל, יש לו יצר, יש לו איזו אנרגיה. יצר זה אנרגיה, והיצר הזה, האנרגיה הזאת, רוצה להתבטא. טוב שהיא רוצה להתבטא, רק רגע, תחשוב טוב. תתבונן, תעשה את זה נכון. ולכן התקופה הזאת תקופת שובבים, ובכלל תקופה שבה אנחנו קצת יותר שמים לב
לאיך כוח היצירה, כוח היצר שלנו, מה, האם הוא מהר מדי מתרגש, מתלהב, מתבטא. מיד, רגע. זה נכון גם בתחום של הדיבור, אבל זה נכון גם בתחומים אחרים. שלפעמים היצר נרגש מהר ומתלהב, הולך קדימה. רגע, רגע אחד. זה טוב ליצור, זה מצוין ליצור, אבל איך יוצרים? באיזה צורה יוצרים? העיתוי הנכון, במזמן הנכון, במקום הנכון, בצורה הנכונה, מביא חיים. אם אתה לא עושה את זה במקום הנכון, בצורה הנכונה, זה לא מביא חיים. זה אפילו מביא מוות. יעקב אבינו, אומר את הגמרא, הוא כולו חיים. אנחנו נפרדנו מיעקב אבינו, פרשת ויחי, ויחי יעקב. יעקב אבינו כולו חיים, אומרת הגמרא, יעקב אבינו לא מת. עוד אבינו חי. כולו חיים. אומר המהר"ל מפראג, למה יעקב אבינו דווקא הוא כולו כולו חיים? אתה יודע למה, אומר המהר"ל? כי הוא שמר על היצר שלו ברמה שאף אחד בעולם לא שמר על היצר שלו, שכל האנרגיה שלו, כל היצר שלו, היה רק במקום הנכון, בזמן הנכון. ראובן, קראנו השבת, בחוריאתה, כוחי ראשית עוני. עוני זה כוחות, זה אנרגיות, יצרים. המתין בסבלנות. חיכה בזמן. לא ממהר להוציא החוצה, לפרוק את היצר, את היצרים שלו בזמן ובמקום הנכון. הוא כבר היה מבוגר, יעקב אבינו, כשהוליד את ראובן היה מבוגר מאוד. ראשית עוני, נו, והיה לך מלא אנרגיות עד עכשיו, לא נתת להם להתבטא, יצרים ו... לא כל יצר מיד מבטאים אותו. אז מה אם יש יצר? לא פורקים יצרים, לא משחררים יצרים, זה לא נכון. כמו שלא משחררים מילים ולא פורקים מילים, ולא משחררים יצרים. רגע, בזמן הנכון, במקום הנכון, בצורה הנכונה, יביא ברכה. יביא לב, לב, לב. כך מסבירים בעלי הסוד, גם את סוף פרשת ויחי. סוף פרשת ויחי כתוב, שכל המשפחה של יעקב מוליכה אותו לקבורתו, לארץ כנען. כולם הולכים אחריו, מחנה כבד. חוץ מיוסף שהוא נשאר במצרים, כל המשפחה הלכו ללוות. חז"ל אפילו מספרים שהגיעו לשם ופגשו את עשיו, ורצה את מערת המכפלה, ושלחו את נפתלי, שילך, כל האחים היו שם. שואלים בעלי הסוד, הרי מדוע? כתוב שלא טוב שהבנים ילוו את האבא שלהם בהלוויה. רק כתוב שלא טוב שהבנים ילוו את האבא בהלוויה. למה? זה עד היום מנהג ירושלים, ככה מנהג ירושלים. שחס ושלום, שכולם יאריך ימים, ושיש הלוויה וסיבה טובה לכולם, אז הבנים לא הולכים אחרי מיטת אביהם. הם נמצאים בהספד, ואז עושים את הלוויה בהם. למה? אומרים בעלי הסוד, כשבאים כל הבנים הולכים אחריו, אומרים, כל מי שיצא מזרעו, מגיע. עכשיו, חס ושלום, שיוצא מהאדם זרע, לבטלה, לא להוליד בנים, מביא מזה מראין בישין. יש בזה כל מיני דברים רעים שיוצאים מעולם, יצירה לא טובה. כמו שיש לשון הרע, יש גם זרע שלא יוצא במקום הנכון, מביא רע. אז עכשיו, מה, מי מגיעים? כל אלו שגם אנחנו לא רוצים שיבואו. כל השדים והמי שהגיע, נוצרו מכל הדברים האלו. אז אומרים, טוב, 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 עזב, לא מדובשך, לא מיוקצך, לא יצא אף אחד. אבל יעקב אבינו, לא היה לו את זה. יעקב אבינו, לא היה לו את זה. שבטי עיקר, זר האמת, כולו זר האמת. יעקב אבינו יכול ללכת, וכל הבנים אחריו, שום שד. שום מרין בשין, שום דבר. וזה אמת, אמת ליעקב. כמו שאדם שומר שכל מילה אמת, כל מילה נכונה, מדויקת, זה עבודה ענקית. אותו דבר, זה הולך אחד-אחד. כשהפה פתוח יותר מדי לרווחה, זה גם היצר ככה, זה עובד ביחד. אז היצר גם משתולל לרווחה.
כשהפה יודע, רגע, שים לב, לא כל דבר יוצא בזמן מקום, אז גם היצר ככה. זה אותו דבר. זה אותו עיקרון. זה פה. זה מביא. אתה יכול להביא חיים בדיבור שלך, ואתה יכול להרוג בדיבור שלך. דיבור בוסרי, דיבור לא במקום, הוא לבטלה. כמו שיש דברים בטלים, אומרים דברים בטלים, יש גם זרע לבטלה, זה אותו דבר. והגאולה היא תלויה בתשומת לב הזאת. בוא תיצור טוב, תזרע נכון, תביא חיים במקום הנכון, בצורה הנכונה, תגיד את המילים הנכונות. זה חשוב. גם הביטויים בפה והביטויים בכלל בעולם היצרים שלנו. אני רוצה להתבטא. בסדר שאתה רוצה להתבטא, אבל לדעבורי אנשים מתבטאים ומתבטאים דברים שהם יצריים, שהם בוטים, שהם מעליבים ושהם חושפנים ושיש מהם גסות ושיש בהם משהו שמדרדר את הנפש. אז בכל שהתבטא אתנו, אז מה? אולי עדיף לשתוק. אם זה מה שאתה מבטא, עודפתי עוד חורף אחד תשתוק ותבטא משהו קצת יותר ראוי, יותר עדין, יותר אצילי, יותר מחושב. מי אמר שכל דבר צריך לבטא? לפעמים צריך לשתוק. יש סיפור, אני חושב זה על הגאון מווילנה, אני לא בטוח, הייתה אישה אחת באה אליו בוכה, אמרה לו, הבן שלי אילם, לא מדבר, והלכתי לרופאים והלכתי לזה, תעשה משהו, תושיע, תעשה לו, אמר לה, תראי, לפעמים זה טוב שמישהו שותק, זה לא תמיד טוב לדבר. אומרת לו, לא, זה נורא, הבן שלי אילם, אני רוצה שידבר. את בטוחה שאת רוצה שהוא ידבר? כן, אני חייבת שהוא ידבר, אני חייבת. טוב, אז הוא אמר, אני גוזר עליו שידבר. הוא אמר, אני גוזר אליך לדבר. פתח את הפה, אני ממזר. המילה הראשונה שמה. אולי עדיף שהיה שותק, לא גברת. לא תמיד טוב הדיבור. אולי עדיף לפעמים שאדם יעשה עצמו כאילם. מה אומנותו של אדם בעולם הזה? אומנותו. מה זה אומנות? מקצוע. יעשה עצמו כאילם. תחשוב טוב טוב. זה מקצוע. למה? יכול להיות שזה מזיק מה שאתה עושה עכשיו. עדיף שהיית שותק. זה ימלא, כן. בוודאי. יש המון השפעות של שתיקה. המון שתיקות משפיעות. כן. חשבתי פעם, אמרתי לתלמידים בדרך רמז, היום יש מושג משפטי שומר על זכות השתיקה. נכון? יש מושג כזה משפטי שהנחקר שומר על זכות השתיקה. אז לא רק במשטרה, כולנו יכולים לשמור על זכות השתיקה. יש לנו זכות, זכות גדולה מאוד, שנקראת זכות השתיקה. כל אחד יש לו את הזכות הזאת. לא חייב, מותר לי לשתוק. נעמי, מה, מחייב? טוב. אתה רוצה לדבר? בבקשה, תדבר דברי תורה, דברי חוכמה, דברי טעם. תחשוב גם מה שאתה אומר, הוא הביא תועלת, לא הביא תועלת. אני פשוט שתוק. אתה לא מבין באיזה נושא. זה יצא לך משהו נמוך מדי, לא ראו, לא? עזוב. זאת השם, תחכה. מי אמר שרבים עכשיו? כשזה יצא, זה יצא טוב, משה רבנו, אז שהוא פותח את הפה, או, מה יוצא? לא יש דברים אנוכי. רק בגיל 80 הוא מתחיל לדבר. באמת. עד אז הוא די שותק. אז מה? אבל כשהוא מדבר, מה הוא אומר? איזה דברים? איזה דברי גאולה, איזה דברי חוכמה? איך הוא בונה את האומה לדורות? יותר חשוב. הרב קוק כותב בספרו אורות, שגם דברים אחדים, דברים בודדים, היוצאים מפיות של קדושים, מביאים יותר ברכה מהמון המון מאמרים בינוניים, ככה הלשון שלו. לפעמים יש כמה מילים קטנות שתמיד חכם גדול אומר, מביא יותר ברכה, הוא זורע את הזרע הנכון, הוא כתב מלא, ארוך, וזה, נו, וזה בינוני, אז מה היה? אז מה יצא מזה? זאת גאולה. זה תהליך של גאולה, זה זיכוך. וזה הזמן עכשיו. הזמן של החורף עכשיו, סיאו של החורף. עכשיו ממש מתחיל עוד יותר קר. מטבת ככה, שבט, זה הזמן הכי קר, עד אדר. ואז באדר אנחנו נראה שכל האומר דבר בשם אומרו, מביא גאולה. הגאולה מתחילה באדר.
סומכים אדר לניסן, הגמרא אומרת, לסמוך גאולה לגאולה. הגאולה מתחילה באדר, בפורים. מה יהיה? כל האומר דבר בשם אומרו, תסתכל. לט, אין אדם יותר בעל לשון הרע, אומרת הגמרא, מאמן. אמן היה הכי בעל לשון הרע. ולשונו הפילה אותו. הלשון שלו הפילה אותו. הרי מה הוא פעם אחר פעם, הוא, הדיבורים שלו מפילים אותו. כי למי יחפות לעשות יותר גדולה, יותר ממני, יביאו סוס, יביאו זה וסוס, וכל מדבר, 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 בסוף כל זה נפל עליו על ראשו. ואילו אסתר, שותקת. אסתר שותקת. לא, תדברי. אין אסתר מגדת. מזל שהיא לא מגדת. אם היא הייתה מגדת, אם מישהו היה יודע מי, יכול להיות שהייתה, היה, על ההתחלה היו מעיפים אותה. מזל שהיא שתקה. היא לא יודע, אף אחד לא יודע מי בכלל. איזה חכמה, חכם מרדכי, שאמר לה לשתוק. ואסתר, כשהיא מדברת, היא מדברת מדויק. ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. אז נכתב בספר דברי הימים, למלך מרדכי דיבר טוב על המלך. איזה חשוב שמרדכי דיבר טוב על המלך. כי ברגע הקריטי יבוא חרבונה ויגיד, גם מן העץ אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן. ויום המלך תלו עליו. איזה מזל, איזה גאולה אסתר מביאה בזכות שהיא חושבת על המילים, אומרת המילים הנכונות, ושותקת שצריך לשתוק, ודומר את הדברים הנכונים בזמן הנכון. אז יש לה סייעתא דשמיא, והדיבורים שלה מביאים ברכה. אז יש גאולה. אז פסח גם זה דיבור, דיבורים של גאולה. לא צריך להתרגש מכמות המלל שיש בעולם. לא צריך להתרגש. יש המון דיבורים וזה וזה, ועיתונות ותקשורת ומדברים ודברים, לא צריך להתרגש מזה. אז מה, אז מדברים הרבה, אז מה? לא להתרגש מזה. צריך לדעת שלא ככה העולם מתנהל. לא ככה העולם מתנהל. העולם באמת באמת לא מתנהל ככה. הגאולה לא תלויה בזה, והדברים החשובים בעולם לא תלויים בזה. במה הכל תלוי? במי ששומר את פיו ולשונו, מי שבולם פיו, מי שמדייק בדבריו. אז הוא מביא את הגאולה, הוא מביא את הברכה. מי שדבריו דברי חוכמה, אז הוא עכשיו אנשים באים אליו, רוצים לשמוע את חוכמתו. אומר דברים, זה דברים חשובים, מדויקים, אמיתיים. לדורי דורות ניזונים מהם אנשים, שמחים בהם. אז תקופת השובבים, תקופה משמחת, תקופה של חורף, שבה אנחנו מבשלים בנפש את ה... יצירתיות והבעה והביטוי שבעזרת השם עוד יבואו באביב. אנחנו מכינים את הגאולה עכשיו, מבשלים אותה. את כל הגאולות אנחנו עכשיו מכינים. וזה שאנחנו ערנים לביטוי, לביטוי היצרי שלנו, לביטוי המילולי שלנו. כן. שמות וערה בו בשלח יתרו משפטים, ראשי תיבות. שובו בנים, שובבים. מה זה שובב? מה זה מישהו שובב? שובב זאת אומרת שהוא נושב עם הרוח. שב, מסתובב. משתובב זה הכוונה כמו שאומרים על עלה שהרוח מסובבת אותו ככה מצד לצד. אז הרוח משובבת אותו. זאת אומרת, אומרים שבשבת גם, נכון? אומרים שבשבת. משיב. משהו שהוא ככה לא שקול, לא בשל. כמו ילד שובב. מה זה שובב? הוא עוד לא קל דעת. הקלות דעת הזאת, מדבר מהר, לא אחראי, עושה מהר, מוציא, זה שובב. זה לא אחראי, לא מדויק. זה התנהגות, כתוב ביחזקאל, כשיחזקאל רוצה לתאר איך שהוא מסית את גוג ומגוג לבוא לארץ, למלחמה, לכן גוג ומגוג. זה אומר, ושובבתיך. הוא כאילו עף על עצמו, כמו שפה שלנו היום. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, יאללה בוא, וזה מעורר אותו, בוא תעשה מלחמה וזה, והוא ככה מבסוט מעצמו, זה נקרא שובבתיך. והוא לא יודע שהוא קורא לעצמו את הבור, הוא ייפול עוד מעט בבור שהוא חפר לעצמו. זה שובבות.
אז ילדים, ילד שובב, ילד קטן, לפעמים הוא אומר דברים לא הכי חכמים, עושה מעשים קצת נמהרים, קצת פוחזים, ילד קטן, טוב שובב. אז זה חביב כזה, נחמד, לא נורא. אבל אחר כך, כשהאדם הוא כבר יותר מבוגר, אז אם הוא שובב, אז זה כבר באיזשהו שלב כבר לא מצחיק. באיזשהו שלב זה כבר מפסיק להצחיק, שהוא שובב. כי מה אתה מדבר דיבור? אתה רואה אדם מבוגר, מדבר דברים קלי דעת, דברים גסים, דברים לא אחראיים, הוא מתנהג בקלות ראש, זה. אז רואים הוא שובב, נו, אז מה? זה מתאים לאדם מבוגר ככה? כן. גם בלימוד, אנחנו מצד אחד עסקת ושמע, ומצד שני גם צריך לבטא, דיברת. וצריך לראות, יש זמנים ותקופות שאדם יותר מקשיב, ומעכל דברים, חושב עליהם הרבה. אחר כך הוא קצת יוצר, הוא מבטא. ויש שצריך להיות איזה פרופורציות בין שניהם, שאדם שם לב למה שהוא אומר, הוא לא רק מדבר, הוא מדבר, והוא לא שם לב, רגע, הוא לא עובר תהליכים פנימיים בכלל. והוא מדבר בלי אחריות. אז גם בתורה אותו דבר. יש ודאי מקום הרבה לביטוי ויצירה, זה חשוב מאוד, אבל מי, מאיפה, מתוך איזה עולם פנימי, מתוך איזה התרחשות, בדיוק וערנות. אחרי זה לפעמים אני לא אומר דברים בתורה שהם לא מדויקים, שהם סתם, שהם לא אחראים. חבל. דברים שקל שהם בעצם מכריחים על חוסר ידע, או חוסר התמצאות, או משהו שהוא פזיז מדי. נכון, כן. יש כאלה עושים תעני דיבור בשובבים, עושים תעניות דיבור, יש מנהגים כאלו, ויש יש כאלה שמרבים בשבת, במיוחד בשבתות. במיוחד בשבת, יותר מימות החול, להרבות בשתיקה, מדבר דבר, ונוהגים להגיד תהילים יותר בשבתות, או עושים מבצעים, קמים מוקדם בוקר, סוגרים את כל התהילים. מנסים שבשבת רק דיבורים של קדושה, ולא לשמוע לשון, להיזהר עוד יותר, להתרחק מקולות, מלשון הרע, ולחשוב. אני חושב שזה הדבר העיקרי, לחשוב על הביטוי, למה שצריך להצניע, להצניע, לא כל דבר חושפים אותו, יש דברים שצריכים להצניע אותם, שהשתיקה יפה להם, כמו שאומרים. לחשוב על הדברים האלו, שיש דברים שהשתיקה יפה להם, שטוב שהם יישארו מוצנעים, מוחבאים, כמו בעניינים ביטחוניים, אנחנו יודעים שיש דברים שהשתיקה יפה להם, ככה גם הרבה נושאים בחיים. טוב מאוד, ככה הוא שותק, ודווקא זה עוזר שזה יתבשל יותר טוב, מתכונן יותר בריא, יותר יוצא, יותר משובח. נדמה לי שהגמרא אומרת שיין זה טוב לו ששותקים לידו, נכון? אם אני זוכר נכון. שיין צריך לשתוק כדי שהוא יהיה יפה, יתבשל טוב, ישן נושן, צריך לשתוק. נדמה לי הגמרא אומרת על יין. יש דברים כאלו שטוב שיש דממה קצת, שקט. כי הטבע קצת דומם, הטבע קצת שותק, ובא לי לומר לנו משהו. בעזרת השם נזכה שכל הדיבורים של עם ישראל, של כולנו, יהיו דיבורים שמביאים ברכה, שמביאים אורה, מביאים שמחות. דיבורים של תורה, דיבורים של חסד, דיבורים של שמלבלבים ומשמחים את העולם, שדיבורים שמביאים גאולה לעולם. זו זכות גדולה שלנו, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו פה, אנחנו נעשה איתו בעזרת השם רק דברים טובים, וכל היצירות שניצור בעזרת השם, כל היצרים שלנו שיתבטאו, שכולם יביאו, יצאו במקום הנכון, בזמן הנכון, יביאו את ברכתם, ואני מקווה, אמרנו הגאולה בניסן, אנחנו מוכנים להקדים. קדוש ברוך הוא יכול, זאת אומרת, ניסן יגוע, אבל אנחנו מוכנים יקדים, יקצר את החורף שלנו, כבר הספקנו מספיק, עם ישראל עבר, מותר לו להקדים, יביא גאולה בעזרת השם בקרוב, ישועות ונחמות, בשורות טובות.